גם צורת הקלטה היא השתנתה, בעוד שבאמת בשנים ההן היו הסלילים. כיום ישנן הקלטות הקטנות האלה שהן מאוד עמידות, ואני רוצה לומר לכם שחומר מ-67 לאוזן רגילה אתה לא תראה ירידה באיכות. אתם לא עושים שום פעולת אנחנו עושים. כן עושים, אנחנו מאווררים, דהיינו, אנחנו מגלגלים את הסרט, מריצים את הסרט או את הכבד, את הלוך ושוב. וזו הפעולה שכמובן צריך לעשות אותה, אבל זה לא יוצא פעם בשנה, מפני שבחמות כזאת, עם עובד אחד או במקרה טוב מישהו נוסף, כל סרט או כל קלטת עוברת מחזור של כל 5 שנים, אני חושבת. אבל האיכות היא בהחלט איכות. 5 שנים ומשתמר? כן, בהחלט. זה לא אומר שאנחנו לא צריכים... רגע, תלוי באיזה תנאי זה. זה לא אומר שאנחנו חושבים על דיגיטציה, מכיוון שברור לכולם שכל התיעוד שנוצר על גבי מדיות של אינן עמידות, סרטים וקלטות, ויש כאן גורם כימי וגורם מגנטי ועוד כל מיני גורמים, ברור שצריך להעביר את זה לקלטת באמצעים דיגיטליים. אבל כאן נכנס הדבר הקטן מאוד, והוא המשאבים, כסף, תקציב. אנחנו עשינו פעולה, זה היה בתקופתו של אורי, של ניקוי וטיוב האיכות של סרטי קולנוע. והפעולה הזאת עלתה בסביבות 1,000,000 שקל. 1,000,000 שקל. שבמושגים של ארכיון צה"ל זה סכום ניכר. אנחנו מתכוונים בשנה הבאה להתחיל לטפל בקלטות הקול ולראות, לפחות לאתר את אותן קלטות שבסולם העדיפויות הן בראש הסולם, ולטפל בהן בצורה כזאת. אריה, תזכיר לי בכמה קלטות מדובר, יש לך נתון? אני חושב שמדובר בכמה מאות. כמה מאות. אנחנו יצאנו עכשיו... אנחנו מדברים על כל הפורומים המתכנסים. אפשר גם להחליק, יש פורומים שזה לא חשוב שישמרו לא בצורה כזאת ולא בצורה אחרת. אבל נאמר שמקליטים לצורך אחד, אבל אפשר מה שנקרא שלא לשמוע, לבוא לשמוע ולשמור את זה, זו ועדת שרים לענייני חקיקה, שמדברת אולי דברים טריוויאליים על עמדות הממשלה, ולא בדיוק חשוב שם כל מה שנאמר, אבל מקליטים את זה. אנחנו... יש דברים שבגלל שאנחנו לא רואים את זה, אולי זה טעות, אני אומר את זה, לא רואים את זה ערך ארכיוני, אנחנו ממחזרים כאן כזה. כמובן שוועדת שרים לביטחון, ממשלה, כלכלה, או ועדות שרים שהן מאוד חשובות, אנחנו לא ממחזרים, הם נשמרים. וכאן נכנס העניין שאני נפלט אליו, זה חרדה זה לעמוד, ואני חושב שהדבר הזה הוא... אין לנו את היכולת להתחזק את זה. הבנתי שלכם גם. ואנחנו, עד שנצפה לרגע שנבוא לדור הבא של המדיה הדיגיטלית, שאז הדבר שמור וחרוץ היטב, אז אנחנו נמצאים באיזושהי בעיה שאולי אפשר לפתור אותו, אני לא יודע. אני מציע שנחזור לסוגיה הזאת בהמשך, אבל אני מציע שאריה ימשיך עם ה... יש לך עוד דברים שאתה רוצה לעלות כאן בסקירה שלך, כי אנחנו סוטים לעניין חשוב, אבל אולי זה... לא, אני לא חושב, אני חושב שהתחלתי בגדול על המוצרים ועל התחזוקה שלהם, ואנחנו נותנים שירות על ידי שליפה מן המחשב של החלטות הממשלה, ונתקצבנו היום תוכנית יוצאת להחזור מידע מהחלטות והיא בהחלט הצלחה מבחינתנו. מאוד מרוצים ממנה, ויש לנו גם התוכנית שבה אנחנו עוברים באופן שוטף, יצירת ההצעות להחלטה ועריכת הפרוטוקולים והבחירה שלהם. התוכנית נחשבת מאוד אמינה, טובה, והיא הוכיחה את עצמה כבר מ-84, ללא צורך כמעט בשדרוג, אולי משהו בשוליים. בסך הכל, יש לנו שליטה מלאה לחומר, אנחנו יכולים לתת את השירות הזה לשרים כמובן, ולך ומתגבר הגל הזה שפונה מקרב הציבור לקבל חומר שהוא, שבעבר לא היה מגיע לממשק עם הציבור, אבל חופש המידע והשקיפות וכל מה שאנחנו יודעים,
הם נביך אותנו יחד עם ההנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, שאם אפשר למנוע את זה לא כזה, ואנחנו מספקים את זה. זה המחיר של שלב בחידה הנוכחית, הקנונים שמתקרים ומשליחים על יצירת החוק. אריה, תודה רבה. אילנה, אולי תגידי לנו כמה מילים לגבי השלב הזה שבין חסימת התיקיונים במשרד ראש הממשלה והעברתם אלינו. כלומר, אנחנו שם מבצעים את פעולת הבירור, זה השלב, או שהחומר בא כמו שהוא ונשמר אצלנו? טוב, חומר שמבואר, שאמור להיות מבואר, לא מגיע אליי. כלומר, בשלב שאריה חוסם, זה עובר? העניין הוא שרוב החומר של מזכירות הממשלה, שנוצר מזכירות הממשלה, הוא בעלי אופי שמירה לצמיתות. כמעט ואין חומר שהוא לא מבארים, ממש לא מבארים. כל החומר עובר עלינו. יש אבל באמת סוגיה אולי שגם, אני חושב שדיברנו עליהם פעם עם אילנה. אני אומר, כביכול אמור להיות בלשכות הדברים חלק מהאוסף הפרוטוקולים שאצלנו, צריך להיות אוסף כזה בלשכות דברים, כי כל שר מקבל את הפרוטוקולים של הממשלה וכל ועדות השרים. אז אולי אתם בראייה רחבה יותר, כשאתם באים לשכות השרים, השאלה אם צריך לשמר את האוסף שלהם, כי למעשה יש כפילות, אבל יכול להיות שכל שירות של שר יוצר מסמך מקורי, וכן צריך לעשות את זה, אני לא יודע. זה לא כל כך נוגע לנו, אבל אני מציג את השאלה, כי למעשה יש כביכול תמונת ראי, אבל מהיכרותי את הסדר ששהוא שורר שם, את התחלופה הרבה, ולפעמים את מידת החשיבות של יחסים לשמירה על חומר ולסדר שלו, אז אני לא הייתי שמח על הדבר הזה. אני לא יודע איך אתם נוהגים לגבי החומר הזה בלשכות השרים. החומר הממשלתי שהופק מידינו ומגיע אליהם, שהוא יכול להיות כתמונת ראי, אבל זה אני מוצא מוצאים. אריה, תודה. אילנה. בדרך כלל זה נשמר, מקבלים, השרים מקבלים את החומר הזה, זה נשמר שם בכספות. בדרך כלל זה חומר שאין עליו, בטרמינולוגיה שלנו זה חומר חסר ערך של מקור, זאת אומרת, הוא מסודר כרונולוגית. עכשיו, ההנחיה המקצועית שלנו, שאם יש איזשהו רישום או התייחסות או התכתבות משמעותית, זה הופך לחומר בעל ערך של מקור, ואז הוא כן מופקד בארכיון המדינה. ברוב המקרים, רוב רובם של המקרים, אנחנו בודקים את החומר, כן, כי אין שום התכתבות או שום פעילות, וזה חומר שהוא כפול ואין שום מצליקה לשמירות. אנחנו נוהגים אצלנו במשרד, במשרד הביטחון, הרי השר מקבל את כל ההחלטות שלו. איזה משרד זה? ביטחון. עם ישראל. אצלנו אנחנו נוהגים את כל ה... זה מגיע הרי הרימות. אז אני... זאת אומרת, זאת אומרת, שונות את זה ההיאבקות של החלטות ממשלה. אלא אם כן, אני רואה שמישהו העיר על משהו, ואז אני עושה את זה בתיק הענייני. ואם אני נתקלת בנייר שקשור לתיק ענייני, אז אפילו אם לא העיר או הערה, אני אאשר את התיק הענייני ואני אשים את זה שם. אבל אני שומעת בכמויות אדירות, ואת יודעת מה? הייתי מאוד שמחה אם הייתי מאשרת לי לבאר את זה. אוספים של פרופסור ממנו. בכמויות אדירות. פשוט להשתגע. אני שומעת, אבל אם אתה אומר לשם שהכל ממוחשב, אז אפשר לקבל את זה בממשלה, של מה אני צריכה לשמור את זה? את מה שאין לזה שום הערה. אורי. אז יש לי שאלה לאריה בקשר לחומר החשוב ביותר שאתה הזכרת כאן, המוצרים החשובים, הפרוטוקולים, החלטת הממשלה, האם כל הדברים האלה עוברים בצורה שיטתית לאותו מדינה? גם ועדת חוץ וביטחון? הכל, אחרי כמה זמן בדרך כלל? התיקים העניינים, בוא נאמר כך, אנחנו מחזיקים איתנו תיקים בפעילות שותקת משנת 90 עד היום, ובערך 10 שנים. אני מניח שאולי באיקון הממשלה חדשה או משהו כזה, נשחרר מחזור תיקים אחד ונחזיק את זה מ-95 ואילך. סטנוגרמות של הממשלה, יש עותקים נוספים נמצאים פה, וגם עוברים פה תהליך של חשיפה ופתיחה לציבור. אז יש אצלנו עותק אחד, אבל יש פה עותק נוסף. יש הרבה דברים שאנחנו מעבירים, אין שום בעיה, אנחנו לא... אין לנו איזה תחושה שצריך לשמור קרוב לחזה. אנחנו מקבלים שירות מצוין, זאת אומרת, ואני חושב שזה מאוד חשוב שזה יגיע לכאן, שיהיה כאן, נשמע בצורה מסודרת. אנחנו... ותשרה עבודה לדעתי, מאוד יפים. מדוע לא מעבירים את הקלטות שלך? מעבירים. כן, בוודאי. בואו באמת נדבר קצת על הקלטות. לגבי הקלטות שמגיעות הנה, משה ואילנה, הקלטות שקיבלנו מטופלות באופן שוטף על ידי אנשינו. כן,
הלוחם? אבל זה הרבה, הקלטות אחרי שהם שחרו במחסן שם למטה, תקופה ארוכה הם עברו, הם לא עברו מיידית, יכול להיות שהעניין של תנאי לחוץ וטמפרטורה הם גם מאוד חשובים, לגבי החומר הזה, הרבה יותר משל נייר. אני לא בטוחה שהם היו שמורות, הקלטות היו שמורות עם האידיאלים בין משרד ראש הממשלה. כן, אבל הקלטות שמגיעות אלינו הן מטופלות לפי מה שנהוג, נכון? הם ישמרו גם בתנאים האופטימליים. עכשיו, הבעיה אם כך, ארי, אתה אומר לגבי הקלטות שנמצאות עדיין אצלכם במשרד. יש לנו ששלוש-ארבע שנים אחרונות. אולי להעביר לנו בתדירות יותר גבוהה, ואז אנחנו יכולים לבדוק אותם ולהריץ אותם. אולי אנחנו יכולים לעשות את העבודה הטכנית הזאת שנמנעת מכם, אם תעבירו להם את זה. טוב, אנחנו, אני חושב שהתשובה צריכה להיות דיגיטציה של התהליך הזה. מהרגע שהקלטת חדלה לשמש לצורכי עבודה לקנטרנית כדי לאמת את מה שהיא רשמה ברישום הסצנוגרפי שלה, אם באמת היא מה שהבינה והיא הוציאה מוצר שהוא מזמור, הקלטת יש לך רק ערך היסטורי, אין לי יותר. זה תקופה קצרה, זה חודש, כמה? לא, כאילו פחות. נכון, שבוע. הישיבת הממשלה של יום ראשון, הם גומרים להם את המילה. אז אפשר ליצור שדרת עבודה כזאת. בבקשה. אוקיי, מורלה, אם אפשר לפנות אליך כמי שהיה גם בתוך המערכת הצבאית וגם ייצר בעצמו מסמכים חשובים וגם כחוקר שמשתמש בחומרים האלה היום, אתה יכול להצביע על משהו שהיית חושב שכדאי שנחשוב עליו כשאנחנו עוסקים בסוגיה מן הסוג הזה של תקנות באור, של נניח תהליכי הזרימה של חומר אל תוך הארכיונים? בישיבה הקודמת, וגם רפי אמר את זה עכשיו, עלתה השאלה של יחידות הקצה. זאת אומרת, מה קורה ביחידות הקצה, ביחידות נניח המבצעיות, בכל מה שקשור לחומר שנוצר שם? אני אמרתי שמהזיכרון המצומצם שלי אני לא זוכר בחיים שסוגיה כזאת עלתה אצלנו עד רמה של נניח פלוגה, אני חושב שגם ברמה של הגדוד, כאיזשהו דיון בשנה שכבר הייתי בתוך העניינים. יכול להיות שברמת החטיבה זה כבר קורה, אבל ברמה של הפלוגה בחיים לא תדרכו אותנו, בחיים לא דיברנו על זה, בחיים לא הקפדנו שיומן המבצעים בפלוגה ובמחלקות שישבות במוצב נניח יגיע לאנשהו, או עניינים אחרים. מה שאני כן זוכר זה עניינים של אישותיים, בוא נאמר, של חופשות, של משפטים, של דברים מן הסוג הזה, אבל החלקים אולי שמשקפים את העשייה הביטחונית ברמה של הכוחות, אני לא זוכר שזה קרה. אולי אני טועה, אבל זה מזווית הראייה המצומצמת שלי. מורדה. יש לי רק שתי הערות. בענייני ביאור אני באמת אין לי שום מושג. אף פעם לא עבדתי בקצה הזה של השאלה. אני עבדתי בלשכות כאלה של... בדרך כלל רוב החומר לא היה לביאור. חשוב. לכן היה צריך לשמוע עליו. אבל אני רוצה בכל זאת לחזור לשתי נקודות ולחזור דווקא למה שהמגד הזה כאן. מה שלך? אמר, ואתה בעצמך עכשיו ואתה לעצמך. אני יודע מי יכול לעשות את זה, מי צריך לעשות את זה, לא רק אתה, זה גם משרד החוץ ומשרד אחרים. יש מקום לנסות להחדיר לתוך קורסים להכשרת פיקוד והכשרת פקידות את המודעות הזו. אם כי יש לי סימן שאלה קטן בראש, שיהיו יותר מדי מודעים לזה שיש שימוש היסטורי פעם, זה יעבד כזה. הם יכתבו את המסמכים במיוחד לערכים. אני לא חושב, אני חשבתי וגלגלתי את זה בראש עכשיו מחצי שעה האחרונה, כשמעת דבריו. אבל נדמה לי שעדיף בכל זאת שיהיה חומר, גם אם פה ושם מישהו איזה מפה קטן יחשוב שפעם הוא יהיה רמטכ"ל ולכן אני ארצה לכתוב את זה אחרת. עכשיו נתגבר על הקושי. כן, זה לא נורא. כן, כדאי, אתה דיברתי יותר על הסגנון, אבל ודאי וודאי לעצם הרקורדים של דברים. יותר מאשר להכניס את זה נניח לקורס מפאים או במעלה, לפום, שיהיה איזה שיעור אחד או שניים מטעם מוסד כמו הפיונצל, אבל שיורד כאן את המודעות יותר בתוך המערכת, אני חושב שיש לך חשיבות. כן, אורי סיפר לנו וגם מיכל סיפרה לנו שהם עושים את זה. יש בצבא מה שנקרא פקודות מטכ"ל. אין דבר שלא מוסדר בפקודת מטכ"ל, כולל נוהלי רישום, נוהלי דיווח. השאלה אם אנשים מודעים. זה לא עניין של מודעים, הם חייבים בזה. ו,
ואתר לארכיון צה"ל מגיעים אותם יומני אירועים, יומני מסעים שאתה מכיר, אפילו הפורמט נשאר אותו פורמט. ושם רושמים כל מה שאירע, ממש כל מה שאירע. אז זה ברמה... אילנה ויהושע יוצאים ומשה יוצאים לקורס מסוים, אז אנחנו מתנצלים שהם עוזבים אותנו. תודה. יש לי הערת קטנטונת, היא משעשעת, היא לא כל כך חשובה לדיון. אני מסתכל על הכרכים האלה, לוי אשכול. בין יתר הדברים שהוא עשה בהצלחה רבה מאוד, הוא סיכם עם האמריקאים את עניין המוביל הארצי. אתם כולם יודעים מה זה. להתחיל לשאוב מים מהמערכת שבאה אלינו מלבנון, ולשלוח אותה לאן שאנחנו צריכים את המים. החלק המרכזי של המערכת הזאת נקרא המוביל הארצי. ועל זה היה לנו דין ודברים עם האמריקאים, כי הערבים ניסו לקלקל והאמריקאים היו אמורים לסייע במימון, אז העניין הזה נחתך בין לוי אשכול ומי שהיה אז גם שר החוץ האמריקאי במחלקת המדינה לפני כך וכך שנים, והאמריקאים העלו איזה קשיים. גם שר החוץ אמר שהמומחים, my experts are telling me, ופה אשכול אמר לו, עצר אותו, ואמר לו, you have experts and I have experts, and you know and I know that our experts say what we tell them to say. מין פנינה כזו, איך מכניסים אותה, האם היא נמצאת כאן, אינני יודע, זה דובך, על ידי. אבל זה סתם, זה לא עניין כל כך כבד, אבל הוא עניין נחמד. כן, תודה. הערה הנוספת שרציתי להעיר, אני פשוט לא מתנסה מה קורה היום, וזה שיש כל הזמן כאן לא מספק את השאלה שהתעוררה כאן. כי השאלה אם מתדרכים את האנשים, האם יש במערכת ההכשרה של האנשים אלמנט אפילו קטן של שעתיים, של שעה, שמסב את תשומת ליבם לא רק לפקודה, אלא גם איך עושים את הפקודה. אז אם יש, אני שמח מאוד, אם אין, אז אני בכל זאת חושב... אין, כי הצבא החליט שהוא לא מוכן להקדיש לזה את הזמן בקורסים השונים. הרעיון שאתה מעלה פה הוא רעיון מאוד נכון, והוא עלה מספר פעמים, וכל פעם שהוא עלה הוא נדחה על הסף. אבל לא רק זה, גם נניח שהייתה הדרכה, אבל הייתה הדרכה. ישנה הדרכה בפקודות. הייתה הדרכה, השאלה אם אחר כך ביחידות זה מחייב משהו, אפילו שיש פקודות מטכ"ל. מיכל, את יודעת שיש לא מעט פקודות שבצבא, הקצינים עצמם או רוח היחידה עצמה עושה ככה עם הפקודות, בנושאים טיפה יותר קיומיים, של הוראות ביטחון, של נהיגה, של קסדות, של דברים כאלה. השאלה אם הדבר הזה שיכולה להיות הדרכה ושיכולה להיות פקודה, בסופו של דבר, אכן קורה כשיחידות הקצה, בוא נאמר, אני מתאר עצמי שבחטיבה, אני אומר אותם, לא מתוך ידיעה, ששם המטה כבר מסודר וזהו, גם פחות זז כמו היחידות השדה, שיתכן מאוד ששם זה עובד, מרמה כזו במעלה. השאלה משם למטה, אם זה קורה, אתם צריכים לדעת, אתם באים מהתחום הזה, נניח בניסיון של 20 שנה האחרונות. גם רושמים, ואחר כך אם זה גם מנסח, אז זה מגיע. אני יכולה לספר סיפורים על יומני המבצעים. אבל הם היו, ולא שהם לא היו. איך הם כתובים? זה בקשר למה שנורא מעלה פה את נושא המודעות. זה עניין של תרבות וחינוך, ודיברנו על כך כבר בישיבה הקודמת. אחיות צה"ל מנסה לחנך כמה שהוא יכול. מה שקורה בשטח. בוודאי שיחידות השדה או יחידות שלא יחידות העורף, שהן זזות, שהן בתזוזה, שהן בפעילות מבצעית ממש, הן לא יושבות בקופסה, אינן יושבות בקופסה. הייתי אומרת שהחל מרמת הגדוד, והגדוד יכול להכיל בתוכו גם דיווחים של הפלוגות. החל מרמת הגדוד יש לנו בהחלט דיווחים מהנעשה בשטח, באיזה מידה הם נעשו כשהם נמצאו בשטח או שהם שאבו את האינפורמציה לעורף. זה כבר עניין של כל יחידה ויחידה, אבל יש בהחלט דיווחים. החל מרמת הגדוד. זה סביר, מ"פים רצים קדימה ואין להם מפקדה. בדיוק. גם כבר יש חפ"ק. מה בדיוק השאלה? האם היחידות כותבות סיכומים? יש שלו בשגרה. אני אומר לך, לגבי שלג, שמלחמה כקליינט, יש יומני מבצעים, זה שמחתים פעמים שומרים בבית, ברוב היחידות יש יומני
נמצאים בחלק בגדודי, יש סיכומים חטיבתיים כתובים, ויש סיכומים חטיבתיים בעל פה, שחטיבה נעשית, אני יכול לומר, פה בחומת מגן, או חטיבה נספה, עשו סיכום חטיבתי, ומוקלט במחלקת היסטוריה, בשלג בטח הוא נעשה, בטח מה אתה חושבים? כשהם רושמים, כותבים יומני מבצעים כתובים, בתעסוקה שוטפת, סביר להניח שלא יהיו, אבל באירועים, גם משבר לך בוודאי שמתקיים דיבור. והיום אנחנו יודעים שאנשים יש להם יותר מודעות גם למה שהם כותבים, ומה יהיה עם מה שקרה, עם מה שהם כתבו, אז יש בהחלט הרבה יותר מודעות. לומר לך שאנחנו מושכים והכל מפוסל לו, אבל אני חוזרת על מה שאמרתי גם בפגישה הקודמת, שאל לנו להשלות את עצמנו שתמיד יהיה לנו 100% דיווח על מה שקרה. זה לא יקרה. זה לא יקרה, כי לפעמים גם במודעות לא משאירים רישום בכלל. דווקא על דברים אולי היותר חשובים, הדברים מתנהלים בעל פה, זה ארבע עיניים. אבל אני חושבת שכל כך בארכיון יש מסה כזו גדולה של חומר שאתה יכול למצוא. אולי לא כל כך, לפעמים לא כל כך בקלות, אבל אתה יכול לנסה, אם אתה מנסה, אתה יכול גם להגיע. אני רוצה לומר עוד שני דברים בהקשר הזה. אחר כך נשאל עוד שאלה. ואני דווקא בראש עכשיו חושב על מסמכי משרד החוץ, משרד החוץ יותר מאשר על מסמכי משרד הביטחון. כל אחד שעסק בשנות ה-50 ודאי מכיר, וישנם שניים או שלושה מסמכים, שבשלב מסוים איזה פקיד בכיר במשרד החוץ מתבקש לעשות סיכום, יש מסמך של גדעון רפאל על מגעים עם מצרים. וזה מסמך יוצא מן הכלל. אתה מוכרח להתחיל ממנו, הוא לא, הוא ודאי גם יש בו עיוותים כמו בכל מסמך. אבל זה סקירה של 3-4 שנות מגע. כלומר, הייצור של סיכומים כאלה הוא דבר שכדאי איכשהו לעודד אותו ככל הניתן. הוא נוצר גם מעצמו. כמו במקרה הזה, ביין האנדרסן, אז שר החוץ ביקש ממנו לעשות סיכום. אבל אולי באופן אפילו לא בהזדמנות שמישהו בא, אלא שיהיה סיכום של עניין של פרשה. לעודד אותם לעשות, זה דבר אחד. זה רעיון טוב מאוד. דבר שני... גם למשרד החוץ. לא רק למוזבית שלנו. כן, אבל מצא זה יותר כי יש מבצעים ואתה יהיה סיכומים בקור הקום. יש שם מיד לך המבצע. כן. יש תחקיר ויש... עכשיו, דבר שני, אני מצטער שאני מורה בו אישית, וזה יומנים של ראשי לשכות. זה מקור יוצא מן הכלל, כפי שראינו, יש תמיד בעיות מי הכותב וכן הלאה. אני זהיר, לא אוהב לכתוב, אז הוא כתב במשך שנת השירות שלו כרך אחד. אני כתבתי 7 כרכים, למדתי את פרופסור קבנר. אבל אחרי כבר היו כאלה שכתבו נסיעה עוברת. אבל למשל, איתן הבר, ליאור, חומר חשוב מאוד, חומר בעייתי, אבל אז אם אפשר קצת, אפילו, אני לא יודע באיזה פורמט אתם קשורים בדבר הזה של הזהרה של ביקוש של המבקש עם ראשי לשכות, דרג מנכ"לים, ודאי, אבל לא יודע, שרים, לראות אם הם באמת עושים את זה, זו עבודה לא פשוטה, אני ישבתי כל יום 3 שעות בערב לעשות את זה. לא עושים את זה. לא עושים את זה, זה חבל. אנחנו יצאנו במבצע של מחקר, לקחנו, נאמר, תולדות אגף הפינוי ב-10 שנים, אגף פינוי של משרד הרגל, אגף של מגלדי כספים גדולים, אפשר ללמוד הרבה מסכימה כזאת. לקחנו את ראש האגף ולתדימתו, הוא לא מצא שום סיכום של אף פרויקט גדול בתקופתו. זאת אומרת, לא שהוא חשב על זה ולא עשו את זה. הוא לא ראה שבעצם הוא לא דיווח, חוץ מהדיווחים השבועיים, על פרויקטים עתירי ממון ומאוד חשובים שהביאו. זה לא קרה. אנשים אין מודעות. חבל, אני לא יודע מי, אנחנו נעשה את זה עם מיליאר. לא דיווח למנכ"ל? לא עושה סיכום מסודר. סיכום מסודר די נתיים. אבל יש סיכומים שנתיים, יש להם סיכומים, לא על פרויקט. אבל לא פרויקט. אם נגע פרויקט כזה זה חצי יום.
בסיכום שלנו. יש לי עוד שאלה אחת. השאלה הזו שאתה העלית, בשעתו, זה רבין, אני חושב, התחיל, בסיכום של רמטכ"ל. אחריו בא בר לב, ובזה זה נגמר. כלומר, אילו היו מתחילים מהטופ, והיו נותנים דוגמה אישית, כיצד לעשות את זה, אני מניח שזה היה יורד גם למטה. אבל כשזה אפילו מלמד, ולרמטכ"ל יש את האמצעים, יש לו את הכלים, גם בלשכה וגם במחלקות אחרות, כמו מחלקת היסטוריה, שיכולה לסייע בעניין הזה בתוך הצבא, אז שני הרמטכ"לים האלה עשו, ומאז הם עשו. יש לנו את... השגרירים הבריטים בכל העולם עושים סיכום שנתי וזה מסמכים נהדרים מכל מי שעבדת סיכומים שנתיים נהדרים אבל בשנות ה-56 לא ראיתי סיכומי שנתי סיכום של אף של... אבא אבן עשה את זה בסוף תסיני עשה סיכום גדול יש איזה דגם של, של יומן כזה כלומר נניח שמכינים איזשהו מודל לראש לשכה ואומרים בסוף יום או בסוף שבוע אתה צריך להתייחס לסוג כזה של סוגיות. לא, ממש לא, לכן סוג של הנחיות, כלומר, נניח אירועים מרכזיים, אישים מרכזיים, הנחיות מיוחדות קיבלת. בדיוק, מין תבנית כזו שאפשר להכניס כחלק ממודל. יש דוח אירועים יומי, דוח מודיעין יומי, דוח מודיעין שבועיים. לא, זה לא סקירה. זה לא סקירה. לא, סקירה זה... פה מתכוונים לסקירה שתקיף את כל העניין. יותר משוכלל שבעצם יעמוד כבסיס לעניין הזה. אז דיברתי רק על דבר אחרון שרציתי בעצם לשאול. מאחר שאתם עוברים להקלטה ולמחשב, האם אתם בונים גם אפשרות של אינדיקסים, כלומר של חדירות לחומר? תזאורוס. בפרוטוקול הממשלה שפתוחים כאן לקהל, עד שאתה צריך לעבור את הכל כדי למצוא איזה סיכה. אבל אם אפשר היה לקבל איזו שיטת אינדיקסים שהייתה מקהילה... התשובה מצויה למעשה בגמר ההליך של הקלדה למחשב. כי אם המדיה הזאת הדיגיטלית תהיה ברשות הציבור, אפשר באמצעות אורחי מפתח, ככה אנחנו שופים ומגיעים כל דבר בהצלבה מהירה מאוד, ואתה מקבל את מה שאתה רוצה, כמענה לשאלה שאתם יכולים לעבור דף דף ולחפש את מה שאתה רוצה. זה מצוי היום בחומר שנקלט, אחר והחומר שאמור להיות ברשות הציבור כאן הוא מה שאתה בכרכים, אין את ה... זאת אומרת, אתם מקלידים את זה? מקלידים. אני מניח שהציבור שיבוא לכאן עוד שנה, שנתיים, חמש שנים, יעמוד מול מסך ולא... ואז יהיה לו את הכלי הזה פשוט לתקתק ערך מפתח ולקבל את כל הרשומות שהוא רוצה בטווחי זמן מסוימים. זה קיים היום. מורלב, בכלים הממוחשבים, גם במסגרת הממשלה וגם בכלל, זה בנוי כחלק מהעניין. בין אם זה סוג של אינדקסים מתקדם ובין אם זה כמובן השיטה תחזור לפי כל מילה בטקסט בעיקר בחומרים שמוקלדים ממילא אז כל מילה היא בת תחזור, אתה יכול למצוא אותה לפי כל מילה שזה כלי אולי הוא יוצר גם רעשים אבל הוא יוצר גם מערכת שאיננה מוטה משום שאתה שואל ולא משתמש באינדקס כזה או אחר אז התשובה היא לגבי החומר המוחשב כן, זה פני העתיד זה כבר קיים בהרבה מקומות, זה גם יהיה בוודאי כאן, כשנוכל להעמיד לרשות הציבור את החומר בצורה ממוחשבת, אנחנו מנסים לפתוח את זה בהקדם האפשרי. לגבי החומר של הממשלה, אנחנו ננסה ליצור את להביא גם את זה הנה במערכת סגורה, להבדיל מהמערכת השנייה שתהיה אינטרנטית, המערכת הזאת תהיה מערכת סגורה, שמי שרוצה יוכל לבוא הנה ולראות את זה. אני מקווה שזה לזה יהיה אישור. כך שהתשובה של מושוב היא יוצאת מן הכלל, היא מהפכנית, וזה מה שאנחנו ננסה להציע. אופיין. יש שני דברים. אני חושב שצריך להיות פה גם מאגר של עבודות סמינריות, או לפחות הכותרים, עבודות דוקטורט בנושאים שקשורים, במקרה הזה חוץ וביטחון. כלומר, מי שמתעניין בנושא כזה וכזה, מתייג, והוא רואה הנה הפנייה לדברים כאלה, וזה יכול להיות. אני יודע שהספריות באוניברסיטה שומרות לפחות על עבודות MA ודוקטורט של אותה אוניברסיטה, וזה דבר הוא חשוב. דבר שני, בקשר למשאבים, כלומר, יכול להיות שאני אתפרץ את זה, יש פה סיפור שאפשר למכור ולגייס הרבה מאוד תורמים, לשמור על המורשת של ההיסטוריה היהודית בארץ ישראל המתחדשת. אני מניח שזה דבר שיכול למשוך
הוא דבר על גיוס משאבים. כן, גיוס משאבים מעבר לתקציב המדינה. אולי אפילו, דיברנו קודם על קונסורציום של אוניברסיטאות, אז לכל האוניברסיטאות יש מערכי מגביות בחו"ל, ואם הם יקבלו את הנתח שלהם, כן, ואז הם יכולים להתגייס גם כן לעניין הזה. זה דבר שלדעתי זה סיפור שאתה יכול למכור. טוב, אנחנו בטוח שדבר כזה לא נוכל לעשות מהמשאבים שהמדינה מעמידה לנו, כי יש לנו רשימה של צרכים קיומיים, כמו שמעת, רצינו לעשות דיגיטציה של הקלטות של מסגרות הממשלה, ולא יכולנו להכניס את זה מעכשיו לעכשיו, כי התקציב של השנה מעובד, גמור כבר בעצם, ואנחנו ננסה להכניס את זה לשנה הבאה. כך שאין לנו כסף גם לדברים קיומיים. אבל סוג של קונסורציום כזה, אם כל האוניברסיטאות יהיו מוכנות ללכת את זה, לפחות נציגים, מכוני מחקר רלוונטיים מסוימים מתוך האוניברסיטאות, ולהציג את זה כפרויקט לאומי ולנסות לגייס תורם, גם לרעיון וגם לשימור ומחשוב של המוצרים, ואחר כך אולי גם להוצאתם לאור בצורה מסודרת וכל וכו', זה דבר נפלא. לגבי רשימות של עבודות דוקטורט ועבודות MA וכו' וכו', כל מי שיש לו אצלו תת מאגר כזה, אנחנו נשמח לרכז אותם ולנסות פה להגיע למין מערך מרוכז כזה, כי אנחנו מנסים לעשות בפעולת המחשוב שאנחנו יוזמים עכשיו גם פעולות מן הסוג הזה, למשל סמכות תזאורוסים במוסדות מחקר שונים. מי שקצת יודע, תזאורוס זה מפעל ענקי מבחינת ההשקעות בידע, בכוח אדם טוב ובהיגיון הפנימי שלו. ויוצא שבמוסד X יש תזאורוס ובמוסד Y יש תזאורוס, חלק מזה חופף, חלק מזה לא חופף, חלק מזה השקיעו פה כסף ציבורי ולא הניבו את מה, אנחנו מנסים ליצור בקיצור תזאורוס של תזאורוסים ואחר כך לשקע אותו בתוך תוכנה המרכזית ככלי שיהיה מחובר לכל מאגרי המידע שבסופו של דבר עוסקים פחות או יותר בנושאים של תקומת ישראל במילה כללית ובסופו של דבר זה יהיה בוא נאמר כלי מדהים מבחינת היכולת שלו לתת שירות כי תזאורוס הוא מאגר של ידע גם לחוקר המובהק, הוא לומד דרך התזאורוס דברים שהוא עצמו לא יודע כי הוא לא יודע לפעמים דברים ברזולוציה שמי שבנה את תזאורוס והיה צריך להחליט בה לבנות את הקשרים האנכיים והקשרים האופקיים של הדברים האלה שזה רק מי שמכיר את זה יודע איך לעשות את זה אז גם בנושא של רשימות מן הסוג הזה כחלק מאותה תשתית של מחקר, של מורשת, של ידע העם בארץ וכו' וכו', אנחנו מוכנים להיות חלק מהמהלך הזה. אז נשמח לקבל את זה. דרך אגב, אפשר לעשות לינקד, אם יש לכם אתר, לינקד לספרייה הלאומית, לספרייה בהר התופים, לספריות של אוניברסיטאות, הדברים האלה אפילו, זה לא עולה כסף. נכון, זה נעשה בהחלט. יש עוד הערות? אני אומר לכם ככה, אני חושב יש לנו לדון על חשיפה? כן, אנחנו גם נדון על זה. אני מציע שאנחנו ניקח עכשיו פסק זמן בקבוצה שתנתח את כל מה שעלה בינתיים, תהפוך את זה לאיזושהי סוגיה של דברים שאנחנו יכולים כבר להתחיל לסכם עליהם כהנחיות לפעולה. ואת החומרים האלה אנחנו נשלח אליכם מבעוד מועד כדי שתגיבו עליהם, כדי שנבוא לישיבה שבה אנחנו עוסקים בסוגיה אחת או שתיים, כדי להביא אותם עד קיצה, בוא נאמר, עד השלב של ההחלטות. הייתי מבקש לקראת הפגישה ההיא, כחומר שתשלחו לנו כבר לפני זה, כדי שנכין את זה, הייתי שמח שתתייחסו למסמך של פרופסור גבי כהן, כדי שתראו מה אנחנו חושבים, אם צריך להוסיף על זה משהו, אם צריך לגרוע מזה משהו. כאמור, העבודה החשובה הזאת נעשתה ב-81. למי שאין, אנחנו ניתן פה... אני אשמח אם בתוך שבועיים אתם יכולים להחזיר לנו התייחסות לגבי העניין הזה. הייתי גם מבקש, אם כל אחד מהאנשים שבאים מתוך הגופים המייצרים חומר וגם מתוך המגזר נניח העוצר חומר או החוקר את החומר הזה, שנחזור לאחת המשימות שלנו וזה לנסות להצביע על גופים שאולי לא נכנסים מסיבה כזו או אחרת לתוך טווח המהלך הסדיר שלנו והשיטתי שלנו בעצירה של חומר.
אני יודע שמערכת הביטחון היא מערכת מסודרת מאוד, ושם אני פחות מוטרג. גם משרד החוץ מהניסיון שלי הוא מערך מסודר. אבל בכל זאת, יש, הנה, רפי אמר, פתאום מגלה ראש אגף כזה חשוב, שנניח, יש לקונה כזו בתוך איזושהי... אני מתאר לעצמי שהוקמו ועדות אדהוק, אני מאמין שהזמינו דוחות ממומחים. במשרד החוץ עושים את זה, תמיד מזמינים. ושאני לא בטוח שהחומר הזה נמצא באחד מהארכיונים. יכול מאוד שהוא דווקא נמצא בארכיון פרטי של מישהו. אז גם את הרשימות האלה, ככל שנקבל אותן מוקדם, אנחנו נוכל להיערך לכך כדי להפוך אותן למשנה מחייבת. הייתי גם מבקש שוב, בנושא של הגופים הפרטיים שהפכו להיות פרטיים, אם יש לכם המלצות לגבי גופים כאלה שכדאי שאנחנו ננסה להגיע אליהם ולהגיד חברים יקרים, אנחנו רוצים, כלומר, או בשיחה או אחר כך דרך נניח חוק, לומר, החומר שאתם מייצרים יש לו גם חשיבות היסטורית, ולכן כשאתם מבנים עניין עסקי משפטי, אנחנו מבקשים לקבל אותו. אני לא יודע. תראה, אנחנו מדברים על אופקים של גם 100 שנה, 50 שנה, 200 שנה, אני בטוח שהם יאבדו עניין. ואותנו מעניין גם הטווח הזה, חברות מסתכלות נניח ל-20 שנה, 30 שנה, אנחנו מופקדים על חומר שנשמע לצמיתות, זה תפקידנו. ולכן גם אופק של 200 שנה צריך לעניין אותנו. וחברה נניח מוטס או גוף אחר שכרגע הוא נניח כבר, אני לא יודע מעמד של רפאל למשל, הוא מעמד של חברה מפוקחת. אז אני מתאר לעצמי שיש שם חלק מכל מה שקשור בתעשייה הביטחונית של ישראל. אז אם הם יחליטו שהם מתפרטים והם לא צריכים חלק מהחומרים, השאלה מי מקבל אותם, מה עושים איתם. ואני יודע מחברות אחרות, לא מתחום של הוועדה הזאת, אבל מחברות אחרות, שאוי ובוי אם החומרים האלה הולכים ונעלמים. הייתי גם מבקש, מיכל, אם אפשר, שבאחת הישיבה הבאה נקבל דיווח על פעולות המחשוב. גם על פעולות המחשוב של ארכיון צה"ל וגם על מצב החומרים הממוחשבים שקיימים במדינה או בארכיון, בעיקר מהדורות הקודמים, שנקבל איזושהי תמונה של איזה חומרים ממוחשבים יש לנו ואיך מטפלים בהם. למשל, קיבלתם... אם קיבלתם למשל, נניח לפני 10 שנים, ארגז של דיסקטים, אז מה קורה עם הדיסקט? לא קיבלתם. טוב. אז אני... אבל אולי כדאי פה בעניין הזה של הרשימות שמופיעות כאן בקלוסר של גופים שהם מפוקחים על ידי ארכיון המדינה. זה גם מדובר לגבי מפעלים שונים וגם לגבי משרדי ממשלה. אני מציע שתעשה סקירה על מצב התיעוד שעובר לארכיון המדינה לגבי כל גוף וגוף כזה. כמובן זו עבודה רבה וזה יימשך על פני זמן אחד. אבל יהיה חשוב מאוד שתהיה סקירה כזו מהותית של איזה בעיות, איזה חומרים עוברו לכאן, כדי שבעתיד כאשר אני ארצה לממש את התוכנית הרב שנתית הזאת, נוכל לקבוע גם סדר קדימה של במה מטפלים בהתחלה ואת מה דוחים לשלב יותר מאוחר. אני מסכים מאוד להערה של אורי, ואני מבקש שוב, אם בתוך שבועיים יש לכם הערות נוספות לסוגיות שעולות אצלכם וחשוב שנדון בהן באחת הישיבות, אנא, תסבו תשומת ליבנו, וגם אם יש איזשהו חומר רקע, תכינו לנו אותו כדי שנביא אותו ונכין אותו לקראת החומרים האחרים. יש שאלות, הערות? לי יש שאלה, כן. שמציקה לי. כן. יש אצלנו במשרד הביטחון מספר יחידות שעורקים את הניירת. היחידות האלה מפורקות את הניירת ואת הנייר הקשיח, הן שומרות בקלוסרים, כשהמספר הוא שהמחשב נותן לה, מספר רץ אחד אחרי השני, בלי שבהתייחסות עניינית. אני מחזיקה בדעה שאם אני מנהלת את הניירת של לשכת שר הביטחון, לא ייתכן שאני לא אשמור תיקים ענייניים בניירות קשיחים, ולא משנה אם אני מחשב את זה או אני אפרוק את זה או מה שזה לא יהיה.
אני רוצה לדעת אם החוקרים שנגשים לחומר, אם ההיסטוריונים, דעתם כדעתי, חייבים לשמור נייר תיק ענייני, נוסף לכל מה שיעשו מבחינה דיגיטלית, לא מעניין אותי. אני אנסה להשיב כהיסטוריון וכמי שקצת מבין במחשוב. התשובה של ההקשר של הסביבה העניינית שבתוכו המסמך נטוע היא עניין חשוב, חשוב מאוד. למשל, תיקי נושא שעל בסיסם מקבל החלטות, מישהו מקבל החלטות כי זה החומר שהובא בפניו, זה חשוב. לכן, גם מן הבחינה הזו, גם מבחינות דומות, ההקשר הוא חשוב. אבל אין שום בעיה היום במחשוב ליצור את התיק הענייני. כלומר, גם בנוהל שהיום, כי בוא נאמר, בוא נתחיל הפוך. אי אפשר להתעלם מן העובדה שאנחנו הולכים לעידן של מחשוב. מי שלא מבין את זה הוא לודיסט, כמו הלודיסטים ערב מהפכת הסייפית ששרפו את הנולים המכניים. זה ניסיון לעצור את המהפכה. לא יעזור לנו. אנחנו נכנסים לעידן של מחשוב. גם אנשי המחשב היום מבינים שיש כמה דברים חשובים שצריך לקחת בחשבון בתהליך הזה. ואנחנו צריכים להציג חלק מהדברים עליו. זאת אומרת, אנחנו כאנשים שמסתכלים גם על העניין הזה, חייבים לבוא בהקדם האפשרי עם כל ההערות מן הסוג שאת מהירה שהן הערות חשובות. אבל אין שום בעיה מחשובית ליצור את התיק הענייני, גם אם יושבים מיליוני תעודות בתוך איזשהו hard disk, בלי שום, לכאורה, בלי שום קשר אחד ביניהם. כי החומר מתארגן לפי, את יודעת, לפי הצורה שאת מבקשת אותו. ואחד הדברים האוטומטיים שעושים היום בתהליכי מחשוב שאני מכיר, זה מזינים את החומר לפי התיק. והקבוצה של החומר שהיה בתיק הזה היא עצבה. אוקיי, אבל לא יהיה תיק בשנה הבאה. אוקיי, אבל את יכולה לשלוף אותו באופן דיגיטלי. השאלה אם צריך להם לשמור נגזרת ניירית היא שאלה מכרעת וחשובה. כן, לא, את שאלת שאלה אם... אם את צריכה לשמור את הניירות באופן ניירי... לא, יש שאלה עקרונית אחת אם צריך לשמור בכלל גם את הנייר כשיש... שיש דיגיטציה, ויש שאלה שלגבי החומר הנייר, איך שומרים אותו, אם שומרים אותו בתיק השוטף או בתיק הענייני וכו' וכו'. אני כרגע לא רוצה להיכנס לשאלה של הנייר בכלל, כי זו שאלה עקרונית מאוד שהתשובה שאני יכול לתת עכשיו בטוח שבעתיד לא ניתן יהיה לשמור גם את זה וגם את זה. לא יהיה מצב שתשמור את כל החומר הממוחשב וגם את כל החומר הנייר. המטרה של הפעולה שלנו כאן, כמו שאמרנו אותה באותה התכנסות, שהלוואי שנגיע למצב שאנחנו שומרים יותר חומר נייר משומרים היום, ושוב, הדוגמה שלנו פה היא לא, טוב, היא לא הדוגמה הטובה לעניין הזה, כי כאן שומרים יופי של חומר, אני שמח מאוד על המצב הזה, אבל אני מוטרד ממשרדים אחרים ששם שומרים פרומילים של חומר. אבל קודם כל, לשמור יותר חומר נייר בכלל בחתך רוחב, ובית לשמור חומר ממוחשב בצורה כזו שגם בעוד 100 שנים תוכלי לראות אותו כי אחרת לא שמרת אותו, כי אחרת זה אחיזת עיניים. בשאלה אז, איך עושים את השידור הטכנולוגי מדור לדור ואיך אתה מפיק כל מה שאתה רוצה כאילו התיקיון והמערכת המשרדית הקודמת שלך קיימת. אתה אומר שאתה רוצה לשמור ניירת יותר ויותר. כאן השאלה שלי, הניירת שאתה רוצה לשמור היא בית בלי שום סדר ביניהם, נייר עוד אחד אחרי השני בקפה אחרי שפקו אותם, או שבסוף תיקים עניינים, זאת השאלה. תראי, אם אני הייתי אומר ככה, כל השאלות העקרוניות שהיו וההחלטות העקרוניות שעולם הארכיונאות בנה קודם והגיונה נשמר היום, צריכות להישאות תקפות. אין לי עניין לקחת את כל החומרים, נניח, הנייריים, ולהתחיל להשקיע, אפילו להשקיע בהם עבודה כדי לסדר אותם אחרת. אני מדבר על חומר היסטורי כמובן. אז אני אומר, אם התיק, אם הייתה החלטה ותישאר החלטה עכשיו, שאנחנו ממשיכים לשמור את אותם תיקים ענייניים, כמו ששמענו קודם, ואפילו להוסיף עליהם, אז הם ישמרו כמו שהם היו. השאלה של המחשוב היא שאלה אחרת, כי שם השאלה הפיזית, איפה החומר יושב, היא שאלה משנית. כך שאם אני מסכם, אני אומר ככה, לגבי השאלה של נייר וחומר מוחשב, ברור לגמרי שאי אפשר לשמור את כל הנייר. יהיה לחץ, וגם אני לא בטוח שצריך, אבל צריך לשמור יותר נייר לגבי אותם חומרים שאנחנו מגדירים בסופו של התהליך הזה, כחומר שאנחנו רוצים לשמור כנייר, כי אנחנו בסוף לא סומכים על המחשוב בכלל. נניח. ואני מקצין בכוונה, ואני אומר, נניח שהמחשוב לא שווה כלום, אנחנו שומרים גם את הקניירי, אז שאלה כמה ואיזה... חלים לשמור בצורה עניינית? אין להם מחשבים, אני לא מתנגד לזה. אין להם מחשבים על פקקים, נוטס, על... כל דבר, כל דבר, כל דבר שהוא מסמך צריך. ושהוא נשמע, הוא צריך לחשב. אם מוכר לי, הערה קטנה פה. עכשיו. אחד הבנים שלי הוא מומחה למחשבים.
הוא טוען ששום דבר במחשב לא יחיה יותר מ-8-9 שנים. למה? כך הוא אומר, אני, אם אתם רוצים, אני אחקור אותו יותר, אבל תראו את זה פעם שלו. קודם כל יש בעיה עצומה בתחום הזה, אבל כל החברות הענקיות מבינות שזה לא יכול להיות. זאת אומרת ששום מערך של מדינה או של חברות ענקיות כמו בנקים ותעופה ובריאות לא יתמחשבו מחדש כל 8 שנים כי צומחת זה. זה לא הגיוני. זה ממש שההרדיסק נמחק? שהוא לא, לא נפתח והוא לא עובד, תכונות משתנות והטכנולוגיה של העצירה משתנה וזה זה. אני חושב שהחברות מבינות כבר היום שמדינות לא יתמחשבו כל 5 שנים מחדש. נזרוק הכל, נתחיל מהתחלה. כי חלק מעקרונות העבודה שלהן זה גם ההתגלגלות מסביבה טכנולוגית לסביבה טכנולוגית, כחלק מעלות הפרויקט, וכחלק מהיכולת שלך לשכנע את המדינה לעבור למערכת אחרת. מה, אנחנו נסלול מחר כבישים חדשים, נגיד הם לא קיימים פה, יש כבישים חדשים? יש תשתיות שהמדינה משקיעה בהן, וגם מחשוב הוא חלק מזה, והחברות יבינו. שהן צריכות לדאוג לכך שמה שנוצר משרדי הממשלה לפני 10 שנים, 15 שנים, עכשיו, צריך יהיה להיפתח גם בעוד 20 שנה. וזה, לפי דעתי, חלק מהנחיות לחברות המתכננות. זה דבר שמובן היום בעולם, זה עוד לא הפך להיות משנה סדורה, לא בעולם ולא אצלנו, אבל זה דבר שכבר מבינים ושמים על השולחן בדיונים, ואי אפשר יהיה להתחמק מזה. כך שאני יכול לומר, אני לא כך מוטרד מזה. אני לא אומר שיש פתרונות חד משמעיים, אבל אני לא מוטרד. ובכל מקרה, כדי שנהיה בטוחים נניח, הנגזרת הניירית של חומר שאנחנו מגדירים כחומר חשוב לשמירה לצמיתות, אני חושב שצריך לשמור גם חומר ניירי. יש לזה הליכה לתת דיווחים מכתב? למה? למה שאמרת אתם אומרים? מאיזו בחינה? אני רוצה להראות את זה לאנשים שתיאוריהם. שמה? מנוגדים לשלי. אני מוכן לדבר איתם ולהסביר להם את הגיון הדבר. לא כתבתי את זה אם את שואלת, אבל אלה המיטות שהן ידועות.